בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר טוב דפנה קורן כהן, מה העניינים? מורה דרך ובעלת הבלוג הנהדר Travel with דפנה, מה קורה? הבנת? במקום מהמם, כן, הוא פחות מהמם, הוא יותר נהדר בתקופה האחרונה. מה שלומך? דפנה? בסדר. כן, כן, אני איתכם, כן, מה העניינים? בסדר גמור, אחת. טוב, כששומעים אותך. יופי, מעולה. אנחנו נסים הפעם לטיול מים מרענן במיוחד בעמק המעיינות בבקעת בית שאן של מרגלות הגלבוע לנחל הקיבוצים והאזור, ואני אספר היום על כמה אפשרויות לטבילה שם. ואגב, אולי בפינה אחרת אני אספר על עוד, כי יש שם באמת כל כך הרבה אפשרויות וזה לא נספיק בפינה אחת. אז קודם כל, עמק המעיינות, המעיינות שם נובעים למרגלות הגלבוע, ושימו לב לשם של ההר הזה, גיל זה שמחה ובוע זה נביאה, כלומר, הוא מבשר על השמחה שבנביאות למרגלותיו, שכנראה שמחה אנשים עוד מימי קדם, ואני מזכירה שאנחנו פוגשים בשם של ההר הזה בפעם הראשונה בתנך, בקרב של שאול ובניו בפלישתים על הגלבוע, אל מול הרי הגלעד, שהם היום בירדן, והמעיינות זורמים שם כל השנה, המים האלו הם למעשה מי גשמים שיורדים על הגלבוע והרי השומרון, זורמים על שכבות עתימות למים בתוך העם, ההר, עד שהם פורצים דרך זקים בסלע ואל המעיינות. המשורר שלונסקי כתב סדרת שירים יפהפייה על ההתאהבות שלו בגלבוע, וריש לקיש מאנשי חזל שחי במאה השלישית אמר, גן עדן אם בארץ ישראל הוא בית שאן פיתחה. תשמעי, אני חייב להגיד לך שריש לקיש צדק, כי אני מסתכל על התמונות האלה וזה מהמקומות האלה בארץ שאתה רואה תמונה ואתה אומר, למה אני לא שם כל הזמן? אשכרה. למה אני לא במעיין הזה כל הזמן? ממש גן עדן. כל הקיץ, לא לצאת. ממש? ממש, אז באמת גן עדן, אני אתחיל בסחנה, הלו גן השלושה הידוע, שקרוי על שם שלושה חלוצים בולטים שנפלו בהגנה על היישובים בשנת 38, מקום שטיים מגזין העולמי הכניס כאחד מעשרת הפארקים היפים בעולם. וואו. הרשימות שערך, כן. ויש לי בשורה שמאוד משמחת אותי באופן אישי, החל מיום שני, האחד ביולי, אסור יהיה לעשות מנגלים בסחנה, ובאמת סוף סוף יהיה אפשר ליהנות מהמקום המדהים הזה, שנובעים בו מעיינות. בהצלחה למפקחים שיבואו עם קסדות, קסדות שעשויות מכתר פלסטיק שיעוף להם על הראש. מה החוק אומר לגבי JBL? נקווה. חכה, לאט לאט, עובדים בשיטת הפסטרמה. בואו נראה את מי שבא למשפחה שיושבת עם הכיסאות והשולחן בתוך המים, שזה עושים אגב, זה עושים, זה כאילו תמיד מדהים אותי שאנשים אשכרה מניחים את העמדת פיקניק שלהם בתוך המים, כאילו... איזה פטנט. כן, כן, בוא נראה מי יאכוף את זה. אני מאמינה ש... תראה, הם הודיעו על זה, תראו, הם הודיעו על זה כבר לא הרבה זמן, הם הודיעים לכל מי שנכנס, שככה זה הולך להיות, זה משהו ש... זה קריאה שעלתה ממבקרים במקום כבר שנים, וסוף סוף החליטו ליישם את זה, כי באמת זה היה פשוט ללכת בתוך ענן אחד סמיך של על האש כל הזמן, ובהצלחה. ותראו, זה מעיינות גם שנובעים בטמפרטורה של 28 מעלות כל השנה, כיף להיות שם גם בעונות המעבר, בגלל הסחנה בעצם בערבית זה חום, זה חמים, אז בסכוניה. זהו, זה ככה לגבי ה... לא, אבל הם עדיין מרעננים, גם בקיץ, זה כידוע, והמים של הסחנה בעצם זורמים אחרי זה לנחל האסי, שקרוי גם נחל המל, שעובר דרך קיבוץ ניר דוד, ונשפחים לירדן. אגב, מה הסטטוס של מזרחים? אפשר להיכנס? אפשר להיכנס, נכון? מה, לאסי? כן. אם אנחנו באים, אם כל המגישים באים, כמה מאיתנו הכניסו? לא, אבל אני חושב שאתה פול, אביה ואני חצי. נכון. אני בשוק שטל אומר שהוא חצי. נו, מה לעשות? לא שמעת איך הוא אמר סכוניה לפני 40 שניות. היה זה כידוע מאבק ציבורי מאוד מאוד סוער, ואחרי פסיקה פתחו אזור באסי שנקרא חוף הירוק, ואפשר לטבול שם. המזרחים. מקום מאוד יפה, בעיניי פסיקה מאוד ראויה, וזהו. אני חושבת שזה יסתיים יפה, למרות שיש עדיין אנשים שמתנגדים לזה.
עכשיו, מהסחנה אפשר לנסוע מאחוריו, ממש שתי דקות מגיעים לחניון שיש שם גם קיוסק והשכרה של גולפקר ושירותים, ומשם הולכים כמה דקות ומגיעים למעיין צלול מאוד מאוד, אולי אחד הכי צלול, אולי הכי צלול בעמק המעיינות, הוא נקרא עין מגדל. עוד יתרון הוא שהוא רדוד, אז הוא מתאים לשכשוך של ילדים קטנים. זה ממש 3 דקות ברגל, רואים מתקן של מקורות והוא נובע מאחוריו. אגב, המתקן הזה של מקורות לא שואב את עין מגדל, אבל הוא כן שואב מעין אחר, עין חומה הסמוך, והשמות האלה ניתנו על שם פרויקט חומה ומגדל, המפורסם בימי המרד הערבי בין 36-39, כשקיבוץ ניר דוד שבו עובר אסי, היה בעצם הקיבוץ הראשון שהוקם בצורה הזו, הוא גם הקיבוץ הראשון בעמק המעיינות. נזכיר שהמרד הזה כלל התקפות על היישוב העברי ועל הבריטים, והרעיון היה קודם כל לבנות חומה ומגדל להגנה, ורק אחר כך בנו את שאר המבנים ממש במהירות הבזק, בעזרת הרבה אנשים שעבדו במרץ יחד, והקימו את המקומות האלה ביישובים, במקומות נידחים ולא מיישובים, כי הבינו שזה מה שיעצב בהמשך את גבולות המדינה. זהו, יש שם גם דגם של חומה ומגדל ליד נחל הקיבוצים, ומי מגדל מתחילים הליכה שדי מהר הופכת לשחייה בנחל הקיבוצים, כדאי להביא מזרונים, מצופים וגלגלי הצלה לילדים, כי זה יכול להיות מעייף עבורם. ובאיזשהו שלב אחת האטרקציות האהובות שם היא אותם צינורות ענק שדרכם גולשים בדרך, הם פשוט מין מעברים כאלה מתחת לגישורים. וואו, זה נשמע כיף. ממש, ממש, ואז פשוט נכנסים איזה מגלשת מים עוצמתית מאוד. עכשיו, מי שלא רוצה, אם עם ילדים קטנים או לא שוכר מספיק טוב, אפשר לצאת החוצה, לעקוף אותם ולהיכנס שוב. יש גם כל מיני פינות מוצלות ומקסימות בדרך, מקומות שהסדירו עם דק עץ בשנים האחרונות. כל המסלול הזה הוא קצת יותר מקילומטר, ואפשר לחזור באותה הדרך במסלול יבש, או להשאיר רכב נוסף בחניון נחל הקיבוצים שמזרחה משם. ועוד אפשרות מאותו חניון שחנינו בהתחלה היא ללכת לשני מעיינות נוספים, עין מודה ועין שוקק. אלה מעיינות שמנוכזים לבריכות גדולות ומוצלות. ההליכה לשם היא כרבע שעה עד 20 דקות, הליכה לא מוצלת. אפשר גם לשכור אופניים או גולפקר ולהגיע איתם לשם. הסיבה שאין כניסה למכוניות זה הסדרה שרשות הטבע עשתה לפני כמה משהו כמו עשור, דווקא כדי לשמור על המקומות האלה, כי כשאפשר היה לחנות על המעיין הוא תמיד היה עמוס ומלוכלך, שיהיה כבד לסחוב את המנגלים מהבגז. ממש ככה, כמו הפיקניקה, אני מדמיינת את הרכבים על המים, נכון? כן. תקשיבי, זה נשמע מושלם, ובחום הזה גם להתרענן עם כל המנהרות הקטנות האלה והמעיינות, ופשוט יפה. וזה אזור באמת מאוד מאוד יפה, באמת אזור מאוד יפה שצריך יותר לשמור עליו מתוחזק היטב, זאת אומרת, וזה הרבה אחריות על המבקרים בסופו של דבר, והתנהגות שמתחשבת באחר. תודה דפנה. בכיף. תודה, שבת שלום. שבת שלום.